יש מזיקים שעושים חורים בעלים, זה יכול להיות זחלים, זה יכול להיות שבלולים וכאלה. יש מזיקים, בואו נתחיל שנייה במה שאנחנו כן רואים ויכולים לעשות. שבלולים, הזחלים הפרודניות שהם זחלים ירוקים גדולים או לבנים גדולים או זחלים אחרים, אנחנו רואים אותם, מה לעשות, תתפסו אותם ביד ולהרוג, אין מה לעשות, לא חייב ככה. אבל מה עם הצבעים האורגניים? לזרוק, להשמיד, להטביע, תסיעו באוטו לשדה, כל אחד שיעשה מה שהוא חושב, אבל תחפשו אותם מה שרואים. עכשיו, חברים, יש עולם שלם של יצורים חיים שאנחנו לא רואים, אבל הם שמה. ואם אנחנו נביא עכשיו מיקרוסקופ ונסתכל פה על העלים, אני מתגאה שהמשתלה שלנו נקייה, אבל אם נביא לכם מיקרוסקופ, בכל הצמחים יש את הקטנים האלה, והקטנים האלה לא רואים אותם. ומה שכן רואים זה את הנזקים שהם עושים. כשהנזקים האלה מתחילים, אז אנחנו נראה סימנים. ויש סימנים, יש כל מיני פסים וחורים וצבע שנהיה לעלים, והם נהיים קטנים ומצומקים. אמרתי, הצמח מדבר, הוא מודיע על מצוקה. הוא משנה את המראה שלו הטבעי, שהוא היה בריא, וקורה משהו. אז אנחנו לא נדע לזהות מחלות בשלב הראשון, אבל אני מתמונה שאני מקבל, אני יכול לדעת אם זה מחלה או מזיק, ואז לפחות לדעת אם להגיד לכם מחלה או מזיק. בסדר? זה דוגמה, במה לטפל. עכשיו, נמלים, שגם אוהבות כל מיני חומרים שנמצאים על הצמחים, אז יש לנו קוטל נמלים אורגני. בכל מקרה, קוטלי הנמלים זה גרגרים, סגור, נכון? זה גרגרים, אז זה לא משהו שהוא ממש יורד לשורשים, אפשר לפזר גם במסביב, זאת אומרת להרחיק מהסביבה, וגם בתוך העדנית. נכון שעכשיו אולי מישהו יגיד לי, אבל אם אתה תשקה זה יחלחל. נכון? אבל אם אני לא אשתמש בזה, אז גם הנמלים יעשו נזקים גם אחרים. החומרים האורגניים זה בסדר, יש גם, עוד פעם, החקלאות האורגנית, אני מאמין שהיא בעתיד תביא לנו מוצרים יותר יעילים, אבל היום היא עדיין לא תחליפית למוצרים הקונבנציונליים. זאת אומרת, הטלסטאר, מי שמכיר, שהוא נגד נמלים, או דיזיקטול, הם עושים עבודה יותר טובה מהדבר הזה, ויש לקוחות שאומרים לי, הנמלה לא קרה את זה שזה קוטל. היא לא קרה, היא לא הבינה. היא הולכת מסביב. אבל זה מה שהיום השוק מציע, וזה מה שיש, ויש כאלה שאומרים שזה כן מצליח. אז בכל מקרה, אפשר לפזר אורגני, אפשר לפזר קצת שצריך את הכימי, אין מה לעשות, לא על העלים. לא על העלים, ליד, מסביב, להזיז, ובעיקר לחפש מאיפה הן באות ומאיפה הן הולכות, כי לפעמים אם מוצאים את המקור שלהם, אפשר למנוע כמעט את הכל בלי זה. עכשיו, להתראות. עוד דבר שאמרו כאן, וזה מאוד נכון, וזה לא עולה שום דבר, קצת, סבון בריכוז נמוך, סבון כלים, בריכוז של עד 5%, לא צריך יותר, זה לא טוב יותר. תערבבו אותו עם מים, ספרי אפילו של החלונות או של הצמחים, לרסס על הצמחים, זה יכול להרחיק הרבה מזיקים. גם הריח, הם יעדיפו את הצמח של השכן שלא עשה את זה. אפשר לשים גם בדלי סיגריות במים ואת המים לרסס. יש בדלי סיגריות, יש חבר'ה שמדברים על לשים, יש בירה בכוס, מושכת שבלולים, יש מלכודות טבעיות. זהו, אבל הנה דוגמה, ויש כאלה, יש לי איזה לקוח שהוא כל הזמן אומר שהוא שם בירה והוא לא רואה שבלולים.